ריקי! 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 לא, לא, את מתאמת עם הילדים מה הם אוכלים והכל. ריקי. די. זה נקרא טלפון, תכיר. זהו, די. אמרתי לכם, אתם בטלפון, בשעה 8, אחרי שסיימתם את כל העניינים שלכם. אמרת לי כאן אחד ראשון להתקלח. לא אמרתי את זה, ניקול אמרה לי. ניקול אמרת שאני נכנסת להתקלח, אז הנה, אבל עם החתולים, לך תתקלח. למה? זה טלפון. בסדר? זה לא היה נגדי, נכון? כן, את אוהבת את הטלפון שלי, אני מבינה. ריקי. למה היא בטלפון? ריקי. גם לי לא היה. ריקי. מה? אתה מציק. תלך להתקלח, למה אתה צריך כל הזמן להיכנס איתי לחיכוכים האלה? אני לא בחיכוך, די, בללטף חתול. אוקיי.